לא חשבתי שזאת תהיה הפעם האחרונה שאני אפגוש את אבא. המזל שלי, נראה לי שבאמת נפגשתי פעם אחרונה עם שירה ממש יום לפני. אמרתי לו, איתי, אתה יודע שאני לא אוהבת לפתוח את העיניים בבוקר, אז אני לא פותחת את העיניים, אבל תשמור על עצמך. ואני מסתובב אחורה, כי אני חייב לתת את המבט האחרון הזה של... באמת פעם אחרונה שאני רואה אותו, והוא לא הסתובב אליי. אני גאיה, אני אחות של שירה. אני מאיה, אני הבת של סגן אלוף דודי זוהר. שמי יעל אייל, אמא של סגן איתי אייל. קוראים לי דור, ואני חבר של גיא מאז שעברתי לכפר ורדים, עד שהוא נהרג. אבא שלי היה באמת אחד האנשים האהובים עליי. אבא שלי היה הבן אדם שכולם צריכים לשאוף להיות. מישהי שכאילו אני מסתכלת עליה מלמטה וכאילו רוצה להיות בסופו של דבר כמוה. אחות גדולה ש... שדואגת לי, מסנג'רת אותי לעשות לה דברים. הרגשתי שהוא יותר מבין אותי. הוא היה חבר שאם אתה צריך אותו, הוא הראשון שמגיע והאחרון שהולך. היו שתי אנשים שהיה אכפת לי אם הם בבית. באחד מהם זאת חברה שני, השני זה לוי. אם הוא לא חוזר, אני פחות בא לי לחזור הביתה, זה האמת. איתי הוא היה הבן הצעיר שלנו, עיני טורקיז וראש מלא טלטלים. בחור של פרחים וציפורים. הוא אף פעם לא הפסיד משהו, והוא תמיד דאג להיות שם בשבילנו, גם אם זה בא על חשבונו. כשלי הוא ילדים, אני רוצה שיהיה להם אבא כזה. אולי הכי גבוה, אולי הכי חזק, אולי הכי מהיר, אבל דבר אחד היה בו... אולי הכי חזק שהגעתי זה שהוא לא מוכן לוותר. הוא היה חייל ש... לי הרגיש מהצד, מתור חבר מהבית, שהוא נותן תמיד הרבה מעבר. הוא היה נוסע למילואים פעם בשבוע, שבועיים. אני זוכרת שהוא תמיד הבטיח לי שיקח אותי למילואים, אבל אף פעם לא לקחתי. שמעתי שגיא נהרג, היינו בתוך עזה, ופתאום כשאנחנו מגיעים לתוך הגדוד, אני רואה מישהי. ואז הפומה עוצרת ואני מסתכל, ורואה שזאת חברה שלי. היא הייתה באוגדת עזה, אמרתי, בטח באה לבקר אותי, אמרה שהיא תבוא לבקר אותי. והיא כזה תופסת לי, מה, תקשיב, גיא נהרג, אני עושה לה איזה גיא, אז הוא אומר לי, גיא לוי נהרג אתמול בצהריים, ו... שאלנו אם אתה מכיר את איתי אייל, ואני אמרתי, אני אמא שלו. אז הוא יצא מהרכב, והוא אמר, אני מצטער להגיד לך, בן שלך נהרג. אחרי ששמעתי את זה, אז... רצתי לחדר שלי, בכיתי בטירוף, אח שלי הייתי. ואני חושבת שזה הרגע שהבנתי שאבא נהרג, עד כמה שאפשר להבין. אבא טס בטיסת אימונים, הייתה תקלה במות ההיגוי שאחד הברגים היה משוחרר. המסוק פשוט נחת, לא בצורה ישרה, אבל זה הציל את הטייס השני ואבא שלי נהרג. הייתה בסדרת חינוך בירושלים, ופשוט כשהם ירדו מהאוטובוס ועמדו כאילו בשורה, אז הגיעה מסעית ופשוט דרסה אותם וארבע נרצחו. הם היו בפעילות מבצעית והם התפוצצו עם 5 קילו חומר נפץ ועם ערימה של פצצונות, ככה שלא הרבה נשאר מהם. ירו עליהם מהכפר פצמרים, אחד החיילים שהיה בחוץ נפגע. הוא יצא מהתא נהג של הטנק, ואז נפל עוד פצמר, ורסיס פגע בו בחזה, והשכפץ היה טיפה פתוח, ופינו אותו עם אמרים לגדר, הגיע מסוק, והוא מת בדרך. המזל שלי, נראה לי שבאמת נפגשתי פעם אחרונה עם שירה ממש יום לפני, זה היה כזה סתם יום שבת די רגיל, ושירה הכינה קאפקייקס וישבה איתנו. היה 5:30 בבוקר, והוא ניגש למיטה שלי, בא לתת לי נשיקה, ומה שהיה הכי חזק בנשיקה הזאת זה ריח של נס קפה מהפה. ומאז נדרתי מין נדר כזה, אני לא שתיתי אף כוס קפה, אף כוס קפה. אבא לקח אותי לגלוש, וזה היה ממש בבוקר שלפני התאונה. הוא אמר לי, אני הולך לעבודה, תדברי איתי אחר כך, בהצלחה מתוקה שלי. יצאתי מהאוטו ולא חשבתי שזאת תהיה הפעם האחרונה שאני אפגוש את אבא. תמיד שאני הולכת לים, בגלל ששם גם נפגשנו בפעם האחרונה, ופתאום הגיעה רוח כזה בים, וזה פשוט גורם לי להרגיש כאילו הוא יושב שם איתי. פעם אחרונה שפגשתי אותו היה יום 6 בערב.
אני באמת, אני אפילו לא זוכר על מה דיברנו, כי אני חושב שמה שדיברנו באמת לא היה עם משמעות כמו שהיה פשוט להיות ביחד רגע, לנסות להוריד את המתח ולהוריד את הפאניקה. זו תחושה מחורבנת, אבל זה עובר לך בראש, זה פעם אחרונה שאני אפגוש אותו. בדרך כלל ילדים ממשיכים את ההורים שלהם, ואני הרגשתי שזה הייעוד שלי בחיים, שיש לי ילד אחד שאני צריכה להמשיך אותו. במשך 20 שנה כתבתי לו מכתבים. לא הייתי מוכנה בכלל להזיז את המיטה, כי כשהייתי רוצה לחוש את התחושה האחרונה הזאת, הייתי עוצמת את העיניים ונזכרת בריחות. לפעמים אני מסתכלת בהודעות ששלחתי לו, וזה פשוט נותן הרגשה טובה לשמוע שהוא כתב לי כל הכבוד נסיכה שלי, או שהוא אמר לי, אני אפגוש אותך בבית, אני אוהב אותך. לזה אני מתגעגעת. אני אף פעם לא אשלים עם זה שהוא הולך. אף פעם. הוא ימות פעם שנייה, רק כשאני לא אהיה בחיים. אם הייתי יודעת שזאת הפעם האחרונה, הייתי אומרת לו כמה אני אוהבת אותו, וכמה הוא השפיע עליי, ועזר לי להיות מי שאני היום. הייתי רוצה לחזור ליום הזה בכל מחיר. לראות אותה שוב בכל מחיר. באמת, הייתי עושה הכל כדי שלא יקרה לו כלום. תן רק עוד שנייה אחת לומר לך